שבת שלום. Page 99. מודה אני לפניך מלך וקיים. מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. דידי די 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 bottom of page 102. Shachar, only blessings on page 10. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם, אשר נתן נפסק ממנו להבחין בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשני בצחוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, פוקח עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, מלביש עגלים. היי ניי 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 אלוהינו מלך העולם, מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, רוקע הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הפנחי מצעדי גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה לי כל צורכי.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עובד ישראל בתפארת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעקב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר חבלי שינה מרימת ומנה עפעפיים. צום מלפניך, אדוני לאבותיי, שתרגילים לתורתך ותדקר במצוותיך ואל תבין אל חטא ולתעוון ולא לדי ניסיון ולא לבידי זיון ואל תשליטן בנו ישראל ותבקר ישראל תורה עשים טובים לחוף את ישראל להשתעבד לך ותני עליו ותננו היום ובכל יום ולכנו לחסד ורחמים בעיניך ובעיני כל אלוהינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. ברוך שאמר בפסוקי דזמרה, page 122. ברוך שאמר והעולם ברוך הוא עושה ושיב, ברוך מור ועושה, ברוך עוזר ומקיים, ברוך מלכים על הארץ, ברוך מלכים על המלך, ברוך משלם שר טוב לברוך חיים לעני וקיים ונצח, ברוך פוד ומציל, ברוך שמי ברוך אתה אדוני לכל העולם ורחמן וברך בפעמו. שובח וברוך ושוח עשי דבר ועדיו שירי דוד עבדך, נהללך אדוני שוחות וזמינות ונדלך ונשבח לפניך. יחיד כעולמים מלך משובח ומפורד את שמו הגדול. ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות. With a song, הודו לאדוני כי טוב, page 132. הודו לאדוני כי טוב, כי לאור עולם חסד, הודו אלוהי האלוהים, עולם חסדו. הודו לאדוני האדונים, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, לעושה שמיים בתורה כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, לעושה אורים גדולים, לעולם חסדו, את השמש לממשלת היום. את הירח וכוכבים לממשלות עליי, לעולם חסדו, למכה מצרים לבחוריהם, כי לעולם חסדו, ויצא ישראל מתוכה כי לעולם חסדו, ביד חזקה בזרוע נטויה כי לעולם חסדו,
מזמור של יום השבת, page 134. מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר, מזמור שיר ליום השבת. לפרוח לשעים וכמועס ולצצו כל פועליה תרים קירם קרני ולותי ושמרנה ותבתי ושורם צדיק אתה עוד ירו בצבע עוד ירו בצבע ושנים ברעננים יהיו להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולתה. אדוני מלאך גאות לבש אדוני עשו נרות אדוני נוסון כל המסורת תוך ים קולות מים רבים מנדירים נשמרי המדיר במלון עדותיך נאמנו מאוד ונתחנה בקודש אדוני לאורך ימים. תהיה page 136 אשרי יושבי ביתך. אשרי העם אשר לה אלוהים, אשרי יושבי לך עוד יענו חסר, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שלה אלוהים, טוב אדוני לכל ולעמל כל מעשה וכוחד במעשה ועשה מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל סומך
לך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. עיני כל אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך ומשביע לכל חלצות. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו וכל אשר יקראו באמת רצון יראיו יעשה את שבתם ישמע ויושיע. שומר אדוני את כל אוהביו את כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר בי ויברך כל בשר שקודשו של עולם יברך. ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם. הללויה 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 Page 141. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
הנשמה, כל הנשמה, והללויה, והללויה, הללויה, כל הנשמה, כל הנשמה, והללויה, הללויה, הללויה, כל הנשמה, והללויה, שוכנו שלם הללויה וברוך שם כבודו לעולם וימלך כבודו את כל הארץ אמן ואמן. Page 101 Second paragraph 101 הלשון לעשות ומכוח רוחי בתוך קרבי נלך זמרת אנוש על כן עודך נשמת כל חי נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו ברוח כל בשר תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. העולם ואת העולם אתה אל מבלעדיך לנו מלך אוהל מושיע פודה ומציל מפרנס ומרחם בכל עת צרה וצוקה אין לנו מלך אלא אתה אלוהי הראשונים והאחרונים אלוה הכל בריאות אדון כל תולדות המולל ברוב התשפחות המנהג עולמו בחסד ובגלותיו ברחמים ואדוני לא ינום ולא ישן המעורר שנים והמקיץ נדמים והמסיח אילמים והמתיר אסורים והסומך נופלים והזוקף כפופים לך לבדך אנחנו מודים פינו מלא שיר הקיים שוננו נראה כמון גלב ושפתותינו שבח כמלך ורקיע עינינו מילות קשים בשבילך ולברך את שמך על אחת מלף אלפי אלפים ולבר ובפעמים הטובות שעשיתם ממצרים גאלתנו אדוני אלוהינו מבית
There's 7 lines from the bottom of page 146. Mid Melach. Mid melach umish velach umi Yaroch Hagadol shamayim va'aretz nehagelecha ulshabecha ulvarech et shem kodshecha בתעצומות עוזך הגדול לכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא ונוראותיך המלך היושב על כיסא שכן חובת כל יצר לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל, לקלס, על כל דברי שירו ותשבחות, דוד בן ישי עבדך משיחך. ישתבח שמך לעד מלכנו, מזים אלוקים שם נצח גדולה, גבורה, תהילה ותפארת, קדושה ומלכות. ברכות והודאות מעתה ועד עולם, ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות, אל ההונאות אדון הנפלאות, בוחר בשירי זמרה מלך אל חיי העולמים. יתגדל ויתקדש
שמי רבה בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי וחייכון ובימחון ובחי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. שמי רבה מברך לעלם ולעלמי הלוויה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקדושה ברוך הוא לילה מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כאדוני הכל יברך. מוציא חמה ממקומה ולבנה ממכון שבטה ומאיר לעולם כולו וליושביו שברא ממנו. טובו מחדש בכל יום מעשה בראשית. אדונו זנו צור משגבנו מגן ישענו משגב בעדנו. אין כערכך ואין זולתך אפס בלתך ומידו מלך. אין כערכך אדוני אלוהינו בעולם הזה ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא. אפס בלתך גואלנו למות המשיח ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Page 151. אל הדור על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה. דור וטובו מלא עולם דעת ותבונה סובבים אותו. המתגאה על חיות הקודש ונהדר וחבוד על המרכבה זכות ומשול לפני כניסה חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאורות שברא אלוהינו יצרם בדעת בבינה ובהשכל. כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל. ומפיקים נוגה נעזינם בכל העולם. זוכים בצאתם וששים בבואם עושים בהמה רצון עונם. פר וכבוד נותנים לשבור צהולה ורינה לזכר מלכותו. קרא לשמש ויזרח אור
והתקין צורת הלבנה. שבח נותנים לו כל צבע מרום, שבח נותנים לו כל צבע מרום, תפארת וגדולה, צרפים ואופנים וחיות הקודש. דידי ננה אשר שבת מכל המעשים ביום השביעי לרשת ספרו תפארת אתה עלינו מנוחה וקרב שבת זה שירה של יום השביעי שיום שבת מכל מלאכתו ויום השביעי שביע ואומר תתברך מושיענו על שבח מעשה ידיך ועל מאור יאור שעשית יפרוך הסלע. Page 153 תתברך צורינו מלכנו ובואנו בראשים השלמה שמך מלכנו של משרתים אשר משרת על כולם עומדים ברום עולם משמיעים ביחד. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים בהמה וביראה רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה, בשירה ובזמרה ומברכים ומשבחים ומפארים ומריצים ומקדישים וממלכים. שם האל המלך הגדול הגיבור קדוש הוא, וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצאנם בנחת רוח בשפה ברורה ובנעימה קדושה כולם כחנונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנסים לעומת שרפים לעומתם המשבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקום וקיים זמירות תאמר ותשפחות ישמיעו כי הוא לבדו הוא על גבולות עושה חדשות ועל מלחמות המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לעושה אורים גדולים כאילו לעם חסדו אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות אבינו לשלום מארבע כנפות הארץ תוליכנו קוממיות לארצנו כי אל פועל ישועות אתה ובנו אחרת מכל עם ולשון וקרבתנו לשמך הגדול צלע באמת להודות לך ולאחדך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל
ויציון אחורי קיים וישר ונאמן והוא וחגנו התנאים ונורא ואדיר ומתוקם מקובל וטוב יפה דבר הזה עלינו לעולם ועת אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו לדור ודור הוא קיים ושמו קיים וכיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת ודבריו חיים וקיימים מלך מדהים לעד ולמי עולמים על אבותינו ואמותינו עלינו על הראשונים ואנחנו דבר טוב וקיים באמת ואמונה ולעוד אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו מלכנו מלך אבותינו ואמותינו גואלנו גואל אבותינו ואמותינו יוצרנו צור ישועתנו פורתנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו אמותינו תנו לנו משפטיך וצדקתך נפשי ארץ אשרי שישמע למצוות אמת שאתה הוא עולמך מלך כיפור לריב on page 158 אדוני אלוהינו בבית העמדים פדיתנו כל וכל למען טוב ברכות והודעות למלך אל חי וקיים רם ונישא גדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפלים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דלים מרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נאמר בקודש נורא תהילות אוסף אלף שירו גאונים לשמך על שפת הים יחד כולם והמליכו ואמרו
צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, עובדי חילומי חילודה בישראל גואלנו, אדוני צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. The Amidah begins on page 159. Baruch atah Adonai Eloheinu Elohei Avotenu v'Imotenu Elohei Avraham Elohei Yitzhak Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel Elohei Leah Ha'el Hagadol Hagibor Ve'hanora El Ha'elyon גומר חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גאולה לבני בני העם למען שמו ביערה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני, מחיימת אם אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, מתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומדום לך, מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי ברוך, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול, מתנשאים לעומת שרפים, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון, בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ולנצח נצחים, ועינינו תראינה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך, על ידי דוד משיח צדקך. מלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור, הללויה, לדור ודור נגיד עוד לך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
קדיש שלם, page 167. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. ואמרתי והכירתי וימליך מלכותי. וחייכונו ומלכונו וחי דכל בית ישראל. בעגלה בזמן קריב אמרו אמן. אמן. יהי שמי רבה מברך. יעלה מולנו המהיה. יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שם וקודשה ולכל אלה עם כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה תתקבל צלתון ואותון לכל ישראל קודם אבוהון וישמע ואמרו אמן. אמן. יהי שלמה רבה משמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Be seated. We will now, before Seder Hotzat Torah, we're going to teach you a piyut, a beautiful piyut connected to Torah called Ashorer Shira. It's one of the hits, the big hits in the Sephardic collection of piyutim, particularly connected to Torah. It's a more recent piyut, and Ari will teach us the melody, and Dan. You have it in the sheet that is on the chairs with the Kol Yeshuru. In the bottom of the page, right below the taste of Torah. השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה, מדפס יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מדפס יקרה, זכה וברה, זכה וברה. Teach the refrain. That's the refrain. השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. One more time. השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. נאמן שמו בחר בעמו, נאמן שמו בחר בעמו, להיות לו לשמו, להיות לו לשמו, ומנהיגה. השורש שירה לכבוד התורה,
מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. נגלה בכבודו על סיני הודו, נגלה בכבודו על סיני הודו, קרא לעבדו, קרא לעבדו, לקבל תורה. השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. Last verse. רבה נעימה, תורה תמימה, רבה נעימה, תורה תמימה, ותמח קימה, ותמח קימה, עין להירה. השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. One more time. השורש לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. Who says that shul has to be boring? סדר הוצאת התורה, page 168. אין כמוך באלוהים אדוני, ואין כמעשיך, מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. רחמים היטיבה ברצונך בציון, תבנה חומות ירושלים, כי בך לבד בצחנו, מלך אל העם ונישא, אדון עולמים. ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה, קומה אדוני ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך, כי
תורה ודבר אדוני מירושלים, ברוך שנתן תורה, תורה. ברוך שנתן תורה, תורה לעמו ישראל בקדושתו. עבדה דקודשה בריחו, עבדה דקודשה בריחו, עבדה דקודשה בריחו. עבדה דקודשה בריחו. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Gadolu l'Adonai iti, unelom mema Shemo yachdav. Lecha Adonai hagedura ve'hagemura ve'attiferet. בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל בראש, אין אדיר כאדוני. ברוך כבן המרם, אין גדולה כתורה, ואין דרושיה כישראל, מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. אין הדור כאדוני ואין ותיק כבן אברהם, אין זה חיה כתורה ואין חכמיה כישראל. מפיהם יבורך ישראל, מפיהם יבורך ישראל. אין טהור כאדוני ואין ישר כבן אברהם,
אין כבודה כתורה, אין לומדיה כישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, אין קדוש כאדוני, אין רחום כבן עמרם, אין שמירה כתורה, אין תומכיה כישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו לאדום רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. For a biblical tradition that prides itself on literary efficiency, it's odd that our Torah portion this morning, Truma, is the first of 5 parashiot, the last 5 of the 11 in the book of Shmot, in the book of Exodus, that all deal with the architectural details of the Mishkan, the desert sanctuary, and all of its vessels. As most of us who have sat through these weeks of reading before probably concur, once would have been enough. What are all these repetitions trying to tell us? What is the essential significance of the Mishkan and its later iteration, the Beit HaMikdash, the ancient temples in Jerusalem, such that its details warrant so much repetition? Many years ago, Rabbi Shlomo Riskin tried to explain by pointing to 2 possible theories, both of which I'll describe, one of which I'll champion and expand as the central metaphor for this very moment in our 4,000-year-old Jewish history, a story whose next chapter, a vital and compelling and exciting next chapter, is being written right here by all of us. The first theory emerges from the teachings of Ramban, Nachmanides, who understood the Mishkan to be this sacred place for the ongoing communications of the divine voice, the space within which God would continue to speak commandments and instructions to Moshe and to Bnei Israel. For that reason, the first vessel that our parasha describes is the Aron HaEdut, the ark that would later hold within it the Luchot HaBrit, the tablets of the law. The Torah even says in our parsha today, V'no'adati lecha sham v'dibarti itcha me'al hakaporet mibein shnei hakruvim asher al Aron HaEdut et kol asher etzaveh otcha el Bnei Israel. There I will meet with you, and I will impart to you from above the cover, from between the 2 kruvim that are on top of the ark, all that I will command you concerning the Israelite people. Rabbi Riskin goes on to suggest that the fact that during the Second Temple period, the great Sanhedrin, the rabbinic authorities of the time, gathered and issued rulings and interpretations from within the very precincts of the temple itself, reinforced the idea that the purpose of the holy sanctuary was to be a place for the ongoing divine revelation. And by extension, this theory goes, the shul and the Beit Midrash, the synagogue sanctuary, and our houses of study, our classrooms, the spaces in which we read and study and interpret the Torah and her millennia of commentaries, the spaces in which we channel the divine voice and summon our understanding of the divine will, these are the rightful heirs of the desert Mishkan and of the Jerusalem temples. But, Rabbi Riskin notes, the Hasidim saw it differently. To them and their mystically inspired teachings, the essential purpose of the Mishkan was to be a home for God and the Jewish people, and ultimately for all of humanity to share, a place to which we could all turn for existential shelter and for spiritual intimacy.
Consider, he points out, how the arrangement of the Mishkan mirrored a home. There was a closet in the form of an ark, a candelabrum in the form of a menorah, and even a dining room table in the form of the table on which the lechem hapanim, the showbread, was displayed. And in the wake of the destruction of the Second Temple in Jerusalem, the ingenious vision of the rabbis turned our homes into mikdashei ma'at, into mini sanctuaries to replace the great communal sanctuary of the temple. Our wine at Shabbat and Yom Tov meals mirrors the wine libations that accompanied the sacrifices. Our hand-washing ritual, our netilat yadayim, mirrors the hand-washing of the Kohanim by the Leviim before performing their temple duties. Our chalot mirrored the loaves of the showbread, of the lechem hapanim that was on display. The salt we sprinkle on our chalot mirrors the salt that was sprinkled over the sacrifices. Our blessing of our children echoes the Kohanim blessing the people. And the singing that we do around our tables echoes the singing of the Leviim on the steps of the ancient Beit HaMikdash. The Jewish home, then, filled as it is with beautiful rituals and traditions that bring family and friends together to rejoice and to honor life, love, Shabbat, holidays, meaning, and holiness. That is the rightful heir of the desert Mishkan and the Jerusalem temples. Our homes are our true sanctuaries. As our teacher, the late Rabbi Neil Gilman, Zichrono Livracha, often taught, as erudite as our Jewish ideas, teachings, philosophies, and theologies may be, what sticks in the minds and the hearts and the souls of Jewish children and the adults that they grow to become are the sights and the sounds, are the tastes, the smells, and the touches of a Judaism lived, consumed, and experienced. As you begin to hear and to read and to listen more to the Jewish Home Project that B'nai Jeshurun here is unfolding, as you begin to learn more about how the Jewish Home Project will be enriching our Jewish lives, indeed all of Jewish life, there could be no more powerful endorsement of our efforts than these teachings of the Torah about the Mishkan. But allow me to deepen them just a little bit further. Just as the Torah is usually kept in an Aron Kodesh, Parashat Truma tells us that in the Mishkan, the tablets, the Luchot HaBrit, both the first set of broken ones and then later the second set of whole ones, were kept in this specially crafted ark that was placed inside the Mishkan, in the holiest place of all, the Kodesh HaKodeshim, visited only once a year by the Kohen Gadol, by the high priest, on Yom Kippur. But what made the ark so special was the combination of materials that were used in its construction: acacia wood and gold to cover it. Why wood and gold? Wood coming from a tree represents growth, development, and the ability to renew, especially after weakness or decline. Gold, on the other hand, is a precious metal that lies beneath the earth, never tarnishing, never aging. Gold is a reflection of what's eternal. For the Torah to be carried with us throughout our journeys as a people, as families, as individuals, it has to be enveloped in both the durability of gold and the adaptability of wood. We have to be strong enough to hold on to the Torah and not let it leave our mouths and our hearts, and courageous enough to continually negotiate what it means in the ever-changing broader world in which we and it live. The Mishkan itself conveys this same lesson. It was known by two terms: a Mishkan, a dwelling place, suggesting a home for the divine presence to live within our midst and to permeate our lives. It was also known as an ohel, as a temporary shelter which could move along with us on our wilderness trek and be continually set up and taken down and set up again as we traveled through the desert. Like a tent that can be made bigger or smaller, square or round, as our needs demand, so our sacred spaces, like our homes, are to adjust and to adapt to be inclusive of our ever-evolving lives as Jews. They must make space for holiness to always dwell within them and within us. Think also about the neighborhood of the Mishkan. The holy desert home designed meticulously with its blue and purple and crimson fabrics, its gleaming gold and silver and copper vessels and accents, its burnished acacia wood, its aromatic incense, rich spiced
oil, lapis lazuli, and other glimmering stones. This was all assembled against a backdrop of the vast desert. The desert, endless, edgeless, stretches of undefined, unstructured, beige, bland sand. This could not be more of a striking contrast. But I think that was precisely the point. The Mishkan, the blueprint for our Jewish homes, could only fulfill its function of bringing holiness, stability, and connection into our lives if it had the capacity to be continually reassembled, continually rebuilt on the foundation of endless change, represented by the desert itself. The Torah teaches us that in order to live life fully, we must always be moving and growing. To remain in one place is to stagnate and to die. This is why in the Torah, the main paradigm is that of the Exodus, that of the process of moving out of Mitzrayim, out of Egypt, out of our Meitzarim, our narrow places, into the vast desert plains of becoming and of possibility and of growth. It's not Sinai that captures the Torah's heart in spite of the sacred exchange that took place there, but it's the notion, rather, of carrying Sinai with us wherever we travel that animates the Torah's teachings and the living Torah of endlessly evolving Jewish life that it inspires. The Torah often warns us against worshiping idols, but idol worship is not simply bowing down to a rock. It's worshiping anything that is unchanging, unresponsive, or inflexible. It's not only God who refuses to be limited in this way. The lesson is that we are not permitted to allow ourselves to be limited in this way, that we cannot turn our own lives or even our own homes into stone. Nor, by the way, can we turn our leaders into stone, asking them to remain unchanged so that we can grow only in relation to a fixed point. When broken down, stone becomes grains of sand, free to be moved and reconfigured by the winds of life, free to assemble into formations that give structure and meaning until they surrender to the winds of change once again. The story of Sinai had people standing at the foot of a mountain, a rock, for only a few days. But they wandered and camped over the course of 40 years in the desert with sand under their feet and with the constantly shifting ground under their souls, seeking holiness from the dynamism and instability that is life. Just like we spend but minutes in front of the ark each year, and most of our time trudging through the dunes of Mondays, commutes, shul meetings, seeking something of the sacred along the trail of the living. The Jewish Home Project comes at an historic moment in the American Jewish story when we are all trying to figure out how to sustain and grow Jewish life as it's lived today within the dizzying array of constantly evolving choices and opportunities that today's world presents to us. We, and especially our children, are living not only in the marketplace of ideas, but we are living in the marketplace of identities. In a world where fluidity, diversity, and hybridity inform life now shaped by consent and no longer only by descent. Life shaped by choice, no longer only by heritage. B'nai Jeshurun, with its long and courageous and creative history of Jewish vision, of Jewish inventiveness, is taking the reins and is offering the Jewish Home Project as a response to this challenge. Through an amazing array of initiatives that you'll learn more about, by facilitating a pluralistic, intimate, personal, meaning-filled, empowering, and transformative approach to Jewish home life for all Jews and for the many who share our Jewish homes with us. We'll forge pathways for Judaism to be embraced and lived within the many and varied spaces and connections that Jews today are building within the Jewish world and beyond. The Jewish Home Project is indeed our modern Mishkan, building and rebuilding our mini sanctuaries into structures of holiness, stability, and connection on the foundations of a constantly changing world. In fact, our approach to the Jewish Home Project bridges the two theories I spoke about the Mishkan's ongoing presence in our lives, in the form of our synagogues and in the form of our homes. Because in order to ensure that Judaism remains a robust and relevant practice within a time when Jewish practice and the Jewish people are becoming more diversified, independent, and integrated into American society and culture,
We will expand the beautiful sacred energy of our shared communal BJ sanctuary into our Miktashei Ma'at, into the sanctuaries of our homes, deepening and enriching the Jewish lives and the Jewish futures of individuals, couples, and families of all backgrounds who comprise our precious BJ community. Gold and wood, eternal beauty, and vital dynamism, rooted spirituality and fluid landscapes, Mishkan and Ohel, dwelling place and tent, embracing and expansive. These are the watchwords with which we're writing the next chapter of the American Jewish story as we launch the Jewish Home Project. This is not about Jewish creativity only, and this is not about Jewish innovation only. This is about Jewish responsibility. This is not about despair over the Jewish future. This is about trust and confidence and joy and hope in the Jewish destiny that we are approaching together, in the Jewish future that we are building together. So join us by opening your hearts to this incredibly exciting moment. Open your hearts and open your doors to one another, and open them to the Jewish future that we are building together right here in this Mishkan, right here in this sanctuary, and in all the Miktashei Ma'at, all the mini sanctuaries that we call home. Shabbat Shalom. Begin the reading this morning, Parshat Terumah, on page 491. At the bottom of the page, the beginning of the 26th chapter of the book of Shemot. 491. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. הכל הבו גודל ותוכבות לתורה תעמוד. מרים בת אליה ומנחם מנדל לעלייה הראשונה, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. חיים כולכם היום. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מברך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ואת המשכן תעשה 10 יריות, 600 ותכלת וארגמן ותולעת שני קירובים. מעשה חושב תעשה אותם, אורך היריעה האחת 28 באמה, ורוחב 4 באמה. היריעה האחת, מידה אחת לכל היריעות. 5 היריעות תהיינה חוברות אישה אל אחותה, ו5 יריעות חוברות אישה אל אחותה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. I want to welcome Miriam back after a couple of months of absence. She was in Europe doing some personal health care as well as some work. She always does very interesting work of research in Belgium and in France. Welcome back. יעמדו חווה בת לב ויהודית ושמואל בן רות וריצ'רד לעלייה שנייה.
אמן. ועשית לולאות תכלת על שפת היריעה האחת מקצה בחוברת, וכן תעשה בשפת היריעה הקיצונה במחברת השנית 50 לולאות. תעשה ביריעה האחת ו50 לולאות. תעשה בקצה היריעה אשר במחברת השנית מקבילות הלולאות תשלח אותה. ועשית 50 קרסי זהב, וחיברת את היריות, ישלח אותה בקרסים, והיה המשכן אחד. Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torat emet, v'olam nata b'tochenu, baruch atah Adonai, noten haTorah. Amen. Amen. Please rise. May the one who blessed our ancestors, Abraham, Yitzchak, and Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel, and Leah, bless this mother, Eve, Chava, Batlev, Yehudit, and this father, Samuel, Aaron, Shmuel, Ben Ruth, and Richard, as well as their daughter, Reese, Hannah, and her name among the people of Israel is Rishonah Bat Shmuel Vechava. Merciful God, grant that this child grow to maturity in good health and mind. May she be a sensitive and caring human being. May she be spared the ravages of war and violence, the bitterness of hatred and prejudice. May she be a blessing to all who love her, to the people Israel and to all humanity. May she be blessed with long life, surrounded by her beloved family. And may her parents find wisdom and length of days to raise their daughter to the study and practice of Torah, deeds of compassion and righteousness, and to witness her achievement of love fulfilled. May she be capable of loving deeply, and may she be loved deeply. And let us say, Amen. Oh, Siman, Siman Tov. Yanai na nai nai, hai na na na, yanai na na, yandara da ya ya, yo siman tov, oh mazel tov, yeh lanu ulechol Israel. Mazal tov, mazal tov. Please be seated. Her name is Rishonah, which means the first one. May she be the first one to mitzvot, to the study of Torah, to all sorts of wonderful deeds of kindness and justice. And she will always be distinguished herself for all good things. Ya'amdu ha'olim la'aliyah shlishit. We call to the third aliyah, all those who mark a yortzeit this week. Please come up. We usually invite people who have a yortzeit today or in the coming weeks until next Shabbat. That's how it works. So it's in anticipation of the yortzeit, we invite people up to the Torah. Baruch Adonai mevorach leolam va'ed. Baruch Adonai mevorach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Ve'asita yeriot izim le'ohel al hamishkan, ashtei esrei yeriot taseh otam, orech ha'yeriyah achat, shloshim ba'ama ve'rochav arba'a ba'ama, ha'yeriyah ha'echat, midah achat le'ashtei esrei yeriot, ve'chibarta et chamesh ha'yeriot levad,
ואת 6 היריות לבד, וכפלת את הירייה השישית אל מול פני האוהל, ועשית 50 לולאות על שפת הירייה האחת הקיצונה בחוברת, ו50 לולאות על שפת הירייה החוברת, על שפת הירייה החוברת השנית, ועשית קרסי נחושת 50, והבאת את הכרסים בלולאות, וחיברת את האוהל והיה אחד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We call to the fourth עלייה. Those who wish to recite the Misheberach, prayer of healing for someone who's ill. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. אמן. בסרך העודף בריות האוהל, חצי הירייה העודפת תסרח על אחורי המשכן, והמה מזה בעודף באורך יריות האוהל, יהיה שרוח על צידי המשכן, מזה ומזה לכסותו. ועשית מכסה לאוהל, אורות אלים מאודמים, ומכסה אורות תחשים מלמעלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה, הוא יברך וירפא את החולים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחזיקנו רפותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים, חזק את ידי העוסקים בצורכיהם, שבת היא מלזעוק ורפואה שלמה קרובה עליו, ואשתבח עליו בזמן קריב, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רפאת צירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. את ראשי שורח חלשי, ותן כוח לנפשי. Please be seated. יעמדו אהבה, בת נחמה ואלימלך, ודוד אלכסנדר בן אבא אלתר ואסתר לעלייה חמישית.
Baruchu et Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvorach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. V'asita et hakarashim lamishkan, atzei shitim omedim, eser amot orech hakaresh, v'hama v'chatzi ha'ama rocha v'keresh ha'echad, shete yadot l'keresh ha'echad meshulavot, isha el achota, ken ta'aseh l'chol karshei hamishkan. V'asita et hakarashim lamishkan, esrim keresh lifat negbate mana, v'arba'im adnei kesef, ta'aseh tachat esrim hakaresh, shene hadanim, tachat hakeresh ha'echad, lishte yidotav, u'shnei hadanim, tachat hakeresh ha'echad, lishte yidotav, Utzela hamishkan hashenit lifat safon esrim karesh v'arba'im adnehem kasef shnei adanim tachat hakeresh ha'echad u'shnei adanim tachat hakeresh ha'echad. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu torat emet v'chayei olam nota b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. יעמוד מורנו הרב נועם אלדד, בן הרב אברהם דוב וציפורה, ומורתנו הרב חיה אסתר, בת קופל יהודה, ומלכה לליה שישית. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Uliarketei hamishkan yama ta'aseh shisha kirasim. Kirashim, ushne kirashim ta'aseh limkutzot hamishkan b'yarchatayim, v'yehiyu to'amim milamata v'yachdav, yehiyu tamim al rosho el hatabat ha'echat, ken yehiyeh lishnei hamiktzot yehiyu, v'hayu shemona kirashim, v'yadnehem kesef, shisha asar adanim, Shnei adanim, tachat hakeresh ha'echad, u'shnei adanim, tachat hakeresh ha'echad. Tachat hakeresh ha'echad. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu torat emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. I would like to give a warm welcome to my colleagues, our colleagues, Rabbi Noam Marantz, who I went to school with, and who has been working for many years at the American Jewish Committee, and he is in charge of interreligious relations. He's been doing a really wonderful work, connecting communities of different faiths to our community, to our people. He's been to the Vatican a number of times and to other interesting places, works with different religious leaders. And Rabbi Amy Roth, who has worked at Ramah for many years and now is Temple Israel in Great Neck. Wonderful. Temple Israel in Great Neck is a very distinguished synagogue. So, בהצלחה in your work there. ברוכים הבאים.
יעמוד יוסף לב בן אשר ורבקה לעלייה שביעית. ברכו את אדוני המברך. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. ברוך אדוני המברך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברוך בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. אמן. ועשית בריחים עצי שיטים 5 לקרשי צלע המשכן האחד, ו5 בריחים לקרשי צלע המשכן השנית, ו5 בריחים לקרשי צלע המשכן לירכתיים ימה. והבריח התיכון בתוך הקרשים מבריח מן הקצה לקצה, ואת הקרשים תצפה זהב, ואת אבותיהם תעשה זהב בתים לבריחים, וציפית את הבריחים זהב, והקימות את המשכן כמשפטו אשר הרית בהר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בזכינו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. This is a special day for me. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו, שרה, רבקה, רחל ולאה. May the one who blessed our ancestors bless our beloved Len, who has ascended today to honor God, the Torah and Shabbat, and to thank God for all the blessings that God has bestowed upon him from the day of his birth, 84 years ago, until today. Is that right? Tomorrow. May God... So you're 83 still. May God protect you from all disease and illness and bless you with long life, filled with good health, with love, with Torah, with community, with coming to the minyan, with doing all sorts of wonderful things that you do in this community and outside. May you continue to enjoy life with vigor and with strength for many years ahead. And may God send blessing and success to everything good that you do. And let us say, Amen. Amen. Mazel tov. Please rise. יתגדל ויתגדל שמי רבה במדירה קרצי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמי יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילם מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו תעמוד, you may be seated, תעמוד מלכה חנה בת שרה בילה ויעקב יהושע מפטירה. ברכו את אדוני המבורך. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה יא אלוהינו רוח העולם אשר בחר בנו עם כל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה יא נותן התורה. Amen. ועשית בריחים עצי שיטים 5 לקרשי צלע המשכן האחד, ו5 בריחים לקרשי צלע המשכן השנית, ו5 בריחים לקרשי צלע המשכן לירכתיים ימה. והבריח התיכון בתוך הקרשים מבריח מן הקצה לקצה, ואת הקרשים תצפה זהב, ואת אבותיהם תעשה זהב בתים לבריחים, וציפית את הבריחים זהב, והקמות את המשכן כמשפטו
אשר הורית לבהר. ברוך אתה יא אלוהינו רוח העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה יא נותן התורה. אמן. יעמדו המגביה והגוללת. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. May be seated and we continue with the Haftarah that Martha will chant beginning on page 500. ברוך אתה יא אלוהינו רוח העולם אשר בחר בנביאים טובים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה יא הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. ואדוני נתן חוכמה לשלמה כאשר דיבר לו ויהי שלום בין חירם ובין שלמה ויכרתו ברית שניהם. ויעל המלך שלמה מס מכל ישראל ויהי המס 30,000 איש. וישלחם לבנונה 10,000 בחודש חליפות חודש איוב הלבנון 2 חדשים בביתו. ואדוני רם על המס ויהי לשלמה 70,000 נושאי סבל ו80,000 חוצב בהר. לבד משרי הניצבים לשלמה אשר על המלאכה 3,300 הרודים בעם העושים במלאכה. ויצב המלך ויסיעו אבנים גדולות אבנים יקרות לייסד הבית אבני גזית. ויפסלו בוני שלמה ובוני חירום והגבלים ויכינו העצים והאבנים לבנות הבית. ויהי ב80 שנה ו400 שנה לצאת בני ישראל מארץ מצרים. בשנה הרביעית בחודש זיו הוא החודש השני למלוך שלמה על ישראל. ויבן הבית לאדוני והבית אשר בנה המלך שלמה לאדוני 60 אמה אורכו ו20 רוחבו ו30 אמה קומתו. והאולם על פני כל הבית 20 אמה אורכו על פני רוחב הבית 10
הבית, ויעש לבית חלוני שקופים אטומים, ויבן על קיר הבית יציע סביב, את קירות הבית סביב להיכל ולדביר, ויעש צלעות סביב. היציע התחתונה 5 באמה רחבה, והתיכונה 6 באמה רחבה, והשלישית 7 באמה רחבה, כי מגרעות נתן לבית סביב חוצה לבלתי אחוז בקירות הבית. והבית בהיבנותו אבן שלמה מסה נבנה, ומקבות והגרזן כל כלי ברזל לא נשמע בבית בהיבנותו. פתח הצלה תיכונה אל כתף הבית הימנית, ובלולים יעלו על התיכונה, ומן התיכונה אל השלישים. ויבן את הבית ויכלהו, ויספון את הבית גבים ושדרות בארזים. ויבן את היציע על כל הבית 5 אמות קומתו, ויחוז את הבית בעצי ארזים. ויהי דבר אדוני אל שלמה לאמור, הבית הזה אשר אתה בונה, אם תלך בחוקותי ואת משפטי תעשה, ושמרת את כל מצוותי ללכת בהם, והקימותי את דברי איתך, אשר דיברתי אל דוד אביך, ושכנתי בתוך בני ישראל, ולא אעזוב את עם ישראל. ברוך אתה יא אלוהינו רוח העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך חור לא ישוב ריקם. כי אל מלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה יא האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו, ברוך אתה יא משמח ציון בבניה. שמחנו יא אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו. על כיסו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו. כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה יא מגן דוד. על התורה ועל עבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה, שנתת לנו יא אלוהינו לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל יא אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך,
יתברך שמך בפי כוחי תמיד לעולם ועד. ברוך אתה יה מקדש השבת. כוח, מרת'ה. סדר הכנסת התורה, please rise, page 183. יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני. הבו לאדוני כבוד שמו. כל אדוני על המים, אל הכבוד עירים אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את הזהב, וירקידם כמו עגל, לבנון וסריון כמו ונרמים. כל אדוני קוצב להבות אש, יכיל אדוני מדבר קדש. ויחשוף ירוד ובחלוק ולאומר כבוד. אדוני למבול ישב, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עץ חיים היא למחזיקים בה, בצום מאושר דרכיה תהרנו, וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, קדש ימינו May be seated. Just a few announcements. Beginning with Mazal Tov to Judy and Lee Wasserman, and to Eve and Samuel on the Rabbi on the naming of their granddaughter and daughter this morning, Reese Hannah Rabbi. To Rachel Tiven and Seth Marnin on their upcoming wedding tomorrow.
We want to say, invite everybody to Kiddush after the Tefillah, which is supported by Judy and Lee Wasserman in honor of the naming of their granddaughter. Through this door and up to the 3rd floor in the community house. We want to, I would like to remind everyone that in 2 weeks, or less than 2 weeks, Purim is coming. There's a lot of activities. There's a lot of things going on for people of all ages. Look in the Kol Yishurun. Find one or more than one that appeals to you or that applies to you. And come and participate. There's carnival, there's Megillah reading, there's all sorts of things. The only thing that is required is that you come in costume. We're beginning to become very particular about this and intentional. So you're not going to be able to allow to enter if we can recognize you. It's the opposite of what happens. You can come in here and nobody will check you if they can recognize you, right? On a regular Shabbat. But on Purim, if we recognize you, you can come in. So there's a lot of wonderful things going on. Dini has extended the teaching of her class called Everyday Ethics, which happens on Tuesdays. It will happen this Tuesday at 7:30. In the community house. Our topic is the ethics of lying. When, if at all, are you permitted to lie? That's the truth. That's really what the topic is. Have you thought of teaching this at the White House? I'm waiting for my invitation. Okay. I want to remind everybody that in 2 weekends, on the weekend after Purim, March 2nd to 4th, we have a scholar in residence, Rabbi Jordan Ben Datapel, who has been working with the Institute for Jewish Spirituality. He is going to do a retreat-style mindfulness intensive that weekend. He was going to be part of the Tefillah. He's going to give the Dvar Torah. There's a number of opportunities after Shabbat afternoon to be with him and sing with him and Dave and combine meditation, chanting, learning, and personal exploration. That will be in 2 weekends. We have, I think that's it. A mincha this afternoon at 5:15. 5:15 mincha this afternoon here with the Elliot Smiley will be called up to the Torah as a bar mitzvah. We continue. Invite everybody to rise. Chatzi Kaddish, page 184. יתגדל ויתקדש שמך ויאמר דברי קירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן יש מרב המברך לעולם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו Facing Yerushalayim, the Amidah of Musaf, page 185. Baruch Ata Adonai, Eloheinu ve'Elohei Avotenu v'Imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzhak ve'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel ve'Elohei Leah, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גוי לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר מושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחי מצוותיו רב להושיע
משיב הרוח ומוריד הגשם, מחלקי חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים, ומקיים אמונתו נשעני עפר. מי כמוך בגבורות ומטעם מלך, מלך ממית ומחיה, מצמיח ישועה, ואמנת לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיה המתים. אמן. נעריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם, משרתיו ושואלים זה לזה, איה מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ברוך כבוד אדוני ממקומו, ממקומו הוא יפן ברחמים, ויחון העם מייחדים שמו, ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמע אומרים. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו, שנדלה לעיני כל חי. קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד עוד לך לנצח נצחים, קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש עולם ועד, כי מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
Please be seated. Kaddish Shalem, page 203. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ואמרתי רק יוצא וימליך מלכותי. בחייכון ובמכון וחי תכל בית ישראל, בעגלה בזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה מדבר, יאללה ולמריה, יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה לשם קודשה. ברכו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירם ועלמה ואמרו אמן. תתקבל צלותו נאותו נכל ישראל קודם, אבהון וישמעי ואמרו אמן. אמן. יהי שלום רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו page 204, אין כאלוהינו. אין כאלוהינו אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. Don't be shy. נודה לאלוהינו, נודה לאדוננו, מלכנו, נודה למושיענו. Bendito nuestro Dios, bendito nuestro Señor, bendito nuestro Rey, bendito nuestro Salvador. אתה הוא מלכנו, אתה הוא מושיענו, אתה הוא שהקטינו אבותינו לפניך את קצורת הסמים ופייב עלינו לשבח לאדון הכל לתת גדולה יוצר בראשית שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כתוב
בתורתך, אדוני, מלוך עולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא, ביום ההוא יהיה אדוני אחד. ושמו, שמו אחד. Those who are in mourning and those who mark a Yortzeit, please remain standing. The Mourner's Kaddish is on page 207. יתקדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה כראותה וימליך מלכותה. חייכון וביום יכון ובחיי לכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה. תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Please be seated. There was a horrible tragedy in our country just a few days ago. We were all shocked. As we were shocked time and time again in years past. Since Sandy Hook in 2012, there have been 400 people shot in schools, mostly children in our country. 150, over 150 of those were killed in schools since then. The days will pass and our sense of horror will dissipate. We'll go back to normal life, to our routine. And then this will happen again because our society is sick in its relationship to guns. And it's not them. It's all of us. It's our society. We say our society. We say our country. We're all responsible. It's our country. And this is happening in our country. And it's us who allow for this crazy, sick relationship with guns, with assault weapons. People have dozens, some people have dozens of these weapons in their homes. And some of these people, the atrocities that we witnessed this week. I want to read the names of the 17 victims in Florida this week. And I will say their ages. And I'm saying it so that each name makes a mark in our heart. A mark. So that when we walk into the next week and to the following week and the week after, the mark will remain there. And next time we have an opportunity to act, or next time we go to vote, or next time we have an idea about what to do about this, we actually do it. And that collectively, individuals and collectively as a community, we can stand up and end this craziness in our country, which turns us, in Heschel's words, into beasts. Into beasts. Because we have a country that allows this type of thing to happen. So I'm going to read the names. I want you to hear each one of the names, and I want you to hear the ages. And as I read the names, let a mark be made in our heart, each one of us, so that we don't forget, so that these people wouldn't have died in vain, so that we can do something out of this tragedy, something constructive that will end with this mass shootings, particularly in schools, all over. But these, you'll hear the ages. Alisa Al-Hadef, 14. Scott Beigel, 35. Martin Duque Anguiano, 14. Nicholas Duoret, 17. Aaron Feist, 37. Jamie Gottenberg, 14.
Chris Hickson, 49. Luke Hoyer, 15. Cara Lugran, 14. Gina Montalto, 14. Joaquin Oliver, 17. Elena Petty, 14. Meadow Pollack, 18. Helena Ramsey, 17. Alex Schachter, 14. Carmen Schentrop, 16. Peter Wang, 15. May their memories of most of them of their short lives be for blessing, for change, for sanity, and for peace in our country. Amen. I'd like to invite all the kids, for everybody to stand as we bless our kids, that they have lives of goodness, of peace, away from violence, lives of Torah, lives of sweetness. All the kids under the talit, come. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, וישם לך שלום, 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 וישם לך שלום, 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 וישם לך שלום, וישם לך שלום. We end with Adon Olam. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, יציר נברא לעת נעשה בחסו כל, אזי מלך שמו נקרא, שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל, ימלוך נורא, והוא יהיה ותתפרע, בן שני להמשיל לו להחבירה, והמשרה, והוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי בעת צרה, בצרה, והוא ניסי ומנוס לי מנת כוסי ביום אקרא, ביום אקרא,
שבת שלום. שבת שבת שלום ומבורכת. Again, everybody is welcome to join us in the third floor for Kiddush. Shabbat Shalom.